שמע, מר מוחרקה, אני נורא מצטער, אבל זה שם שאני נתתי לה מכיוון שהיא נולדה ביום העצמאות. אז מה? אני נולדתי ביום ירושלים, אז השם שלי יורם גאול. הביא לך אותה גוטה, אה? עצמאות השיעה, עצמאות, מה זה חשוב? העיקר שמו אבי. פואד, תן לו הסובניר. קח הסובניר בחייך, קח סובניר. מתנה מהצד של ההורים של החתן. תודה רבה. שיהיה במזל. באמת תודה רבה. שמע. בוקר טוב. מלפפונים חמוצים. מי זה, טולה? זה לא משנה לכן. נו, תגידי. לא חשוב. לב שלי נשבר בשקט. לא אכפת, שלא תגידי. טוב, אני אגיד. זה אהוב שלי מילדות. את אהבת פעם? אהבתי כל כך עד שיום אחד... הוא מת. אני לא רוצה לדבר על זה. הוא מת? אמא שלי גילתה שהוא לא משלנו. פרנק. פחדה שיצא לנכדים זברה. רגע, ומאז לא חיפשת אותו? רציתי, אבל פחדתי מרוח של אמא שלי. גם אני פחדתי מאמא שלי פעם. היא תמיד הייתה צועקת עליי כשהייתי עובדת בתוך מגרש שלהם. מה עשית במגרש של בית"ר בז'ז'ינה? את הרי גרה בחיפה. אני עשיתי קיצור דרך קטן. נו, אז מה יש? טולה, תגידי, מתי בפעם האחרונה ראית את הבחור הזה שלך? בתשמן. אצל הדגים, במחנה יהודה. אוי ויי. מחנה יהודה. טולה, בואי נלך לחפש אותו. עכשיו. שנוכיח לך שהוא שווה את הדמעות שלך. אם אמא שלי הייתה חיה, היא הייתה מתה. טולה, אל תאבדי תקווה. גם ככה הוא לא היה מסתכל עלייך בכלל. תמיד חברות שלי מעודדות אותי ברגעים קשים. יורם, אתה אהוב שלי.